החיים מלמדים אותך מה חשוב ומה נכון, מה מעניין ומה שממון. מה אמיתי ומה בלוף, מה רציני ומה בחלוף, מה זה חבר, אני כדאי לוותר, מהי הצלחה ואיפה חשד להונאה. החיים מלמדים אותך מה להגיד, מה להקפיד, מתי עדיף לשתוק ומתי העת לצחוק, לפרגן בגלוי, לבקר בזהירות, להחמיא מהלב ולבכות כשכואב, לחבק את אוהביך, להתקרב לילדיך, להקשיב לבעלי ניסיון ולהימנע מפיתיון. החיים מלמדים אותך להכיר את עצמך, לאהוב את מי שאתה, ליהנות מהרוגע, להתחבר לרגע, לצמוח מכישלון, לצמוח מכישלון, לדחוס כשעוד אפשר, להרפות כשכבר מאוחר להודות.